דף מ"ז, מתחילים בעזרת השם, שורה תשיעית מלמעלה, מספרת הגמרא על ריש לקיש. הוא שמע שיש אומה שנקראת לודים, שהיו רשעים מאוד גדולים, הם היו רוצחים ואוכלים בשר אדם. והוא רצה להרוג אותם, לכלות אותם מעל פני האדמה. מה הוא עשה? זבין נפשי ללודאי. הוא מכר את עצמו להיות אצלם. ולקח איתו, שקל בעדי, חייטה, שק, וגולגלת, מין עיגול כזה, מאבן, או מעופרת, שהיה בתוך השק. ריש לקיש אמר, גמירי, כך מקובלני, דיומא בתרא, ביום האחרון של השבוי, לפני שהורגים אותו, כל דבאי מיניו אבדילי, כל מה שהוא מבקש מהם לעשות, הם עושים בשבילו. למה? כי דלי חול אדמי. רש"י מפרש, כדי שימחול על דמו. באמת כשהגיע יום הבטרה, ביום האחרון של ריש לקיש, אז הל... הלודים אמרו לי, מי ניחא לך? מה אתה רוצה שנעשה בשבילך? אז הוא אמר להם, אמר להוא, בעידנא, בעידנא אני רוצה אקמתינחו, לקשור אתכם. ועוטבינכו להושיב אתכם, וכל חד מנייכו, כל אחד ממכם, הם חי אני אכה אותו, חייטה ופלגה, מכה וחצי עם השק שברשותי. כנראה הם היו סבורים שהוא מכה אותם רק בשק, ומכה של שק, אולי זה לא נעים, אולי זה קצת כואב, אבל הם היו סבורים שזה לא יהיה מסוכן. אבל, ריש לקיש היה גיבור חיל, קמתינו אחרי שהוא קשר אותם, ועוטבינו, הושיב אותם, כל חד מן היו, כל אחד מהם, קדמחי אחד חי איתה, כשנתן לו מכה אחת, כבר הוא מת, נפק נשמתי, וחרקי לשיני, הוא חרק את שיניו מרוב כאב, זה היה נראה כמו שהם מחייכים. אז ריש לקיש אמר לי, לכל אחד מהם, אחרוכי כמחי אחד בית האם אתה צוחק עליי? אני עוד חייב לך עוד חצי מכה. הכה טיפה שלך גבי פל גדך איתה. וכך בדרך הזאת קטלינו לכול, הוא הרג את כל הלודים. ונפק ועטה, יצא משם וחזר לביתו. זה סיפור שריש לקיש הרג את אותם רשעים. נספר את הגמרא שדרכו של ריש לקיש כל ימיו הייתה שהוא היה יתיב כאכיל ושתה. שהיה לו כסף, היה לו ממון, הוא היה קונה אוכל, קונה שתייה. ולא היה שומר ממון למחר, לזמן מאוחר יותר. אמרה לי ברתי, אז הבת שלו שאלה אותו, למה הוא מוציא את כל כספו על אכילה ושתייה? לא בית מידי למזגה ליה, וכי אתה לא צריך קר או כסת לישן עליו? אז הוא אמר לה, ביתי, קרייסי קרי, כותב רש"י, בתני ושומן שבמאי הוא לי קר וכסת. חינך נפשי, באמת כשהגיע זמנו של ריש לקיש להיפטר מהעולם, כל חייו הוא הרי לא שמר לעצמו מממונו, אלא היה מוציא הכל על אכילה ושתייה וצ... והצרכים שצריך. לפני שהוא נפטר, הוא השאיר אחריו שווק קבא דמוריקה, מידת קו של קרקום. וגם על זה קרא נפשי, הוא קרא לעצמו את הפסוק, יחד כסיל ובער יאבדו. ככה הם... כסיל והבר, שזה גם שם של אדם חסר דעת, נאבדים ועזבו לאחרים חילם, הם משאירים לאחרים את מה שהם השקיעו מכוחותיהם. זאת אומרת, מידת הכסיל והבר לאסוף רכוש רב, הם אינם יודעים אם בסוף יישאר ביד יורשיהם. אומרת המשנה, המוכר את שדהו, אדם מוכר שדה שיש לו בארץ ישראל לעובד כוכבים. תקנו חכמים שעליו לקנות בכל שנה מהעובד כוכבים את הביקורים אם יש בשדה פרעות משבעת המינים חיטה, שעורה, גפן, דאנה, רימון, זית, תמר אז צריך להביא ביקורים מסמנים את הפרי שביקר, שגדל ראשון וכשהוא מבשיל שמים אותו בסל מקשטים את הסל ומעלים את הפירות של שבעת המינים שגדלו ביקורים, מעלים אותם לירושלים לבית המקדש ונותנים אותם לכהן, שזה אחד מהעשרים וארבע מתנות כהונה. גם אם הוא צריך להוציא על זה ממון רב, והוא מביא ממנו ביקורים ומעלה את הביקורים לירושלים. מה הייתה הסיבה שכך תיקנו חכמים? מפני תיקון העולם, כדי שאדם לא יהיה רגיל למכור קרקע בארץ ישראל לעובדי כוכבים. וגם אם הוא מכר, אחרי שהוא צריך להוציא כל כך הרבה הוצאות לקנות את הביקורים ולהביא אותם, הוא ודאי ידאג לפדות את השדה בחזרה. כעת הגמרא פותחת נושא, כשעובד כוכבים קונה שדה בארץ ישראל, האם הקניין הזה מועיל? ואם הוא מועיל, לעניין מה הוא מועיל? מביאה הגמרא על זה שתי דעות. דעה ראשונה, אמר רבא, אף על פי שאין קניין גמור לעובד כוכבים בקרקע שהוא קנה בארץ ישראל, והוא לא יכול להפקיע את הקרקע מידי חובת מעשר, שהפירות שיגדלו בקרקע חייבים במעשרות, שנאמר, הקדוש ברוך הוא אומר, כי לי הארץ דורשים חכמים לי קדושת הארץ. וישראל שקונה פירות משדה של עובד כוכבים, בארץ ישראל חייב להפריש מעשרות. אבל לעניין מה יש כעניין לעובד כוכבים בקרקע שהוא קנה בארץ ישראל, לעניין שהוא רשאי לחפור בה בורות, שיחין ומערות, כל מיני סוגים של חפירות. בור זה חפירה, שיחין זה חפירה מוערכת כזאת, מערה זה חפירה מקורה, שנאמר, השמיים שמיים להשם, והארץ, הארץ נתן לבני אדם, לכל צורכיהם. ורבי אלעזר חולק. הוא אומר בדיוק הפוך, אף על פי שיש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מידי מעשר. זאת אומרת, אם דעתו של רבה שלעניין להפקיע מידי מעשר אין קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל, לדעת רבי אלעזר יש קניין. ומנין הוא לומד את זה מה שנאמר, מאסר דגניך דורשים שרק דגן שלך, של ישראל חייב, ולא דגן של שדה עובד כוכבים. אבל מה שאמר רבא שעובד כוכבים יכול לחפור בורות שכין ומערות בקרקע שהוא קנה בארץ ישראל, רבי אלעזר חולק על זה ואומר, אין קניין גמור לעובד כוכבים בארץ ישראל לחפור בה בורות שכין ומערות, שנאמר להשם הארץ. ארץ ישראל שייכת לקדוש ברוך הוא, והיא אינה נמכרת לעובדי כוכבים לגמרי, לעניין שיוכלו לקלקל את ארץ ישראל. במה איכא מפלגי? במה יסוד הוויכוח בין רבא לבין רבי אלעזר בנושא הראשון שהם מתווכחים? בוויכוח האם כשעובד כוכבים קונה קרקע בארץ ישראל הוא מפקיע ממנה את החיוב מעשרות. דעת רבי אלעזר מר סבר, מה שכתוב בדגנך זה תבואה כפשוטו. דגנך, דווקא כשהתבואה היא מהשדה שלך ולא דגן עובד כוכבים, כשהתבואה מגיעה משדה שהעובד כוכבים קנה, היא אינה מחויבת במעשרות. ורבה, מר סבר, דגנך זה מלשון דיגון, דיגון הכוונה מלשון ערימה. שהיו לוקחים את התבואה, ועושים בה את המלאכות עד שהיו מפרידים את הגרגירים מכל הפסולת, ואז היו לוקחים את כל הגרגירים ועושים מהם ערימה כזאת, ומחליקים את הערימה, וזה אגב נקרא גם גמר מלאכה. ו... מרוח, זה נקרא מרוח, וכשעושים את הערימה הזאת זה נקרא דגנך, שעל ידי הערימה הזאת התבואה מתחייבת במעשרות ודורש רבה דווקא אחרי דיגון, כשהתבואה מתחייבת במעשרות, אז אני אומר דיגונך ולא דיגון עובד כוכבים, שאם התבואה הייתה שייכת לעובד כוכבים בזמן שהיא אמורה להתחייב במעשרות היא תהיה פטורה ממעשרות אף על פי שהיא גדלה ברשות ישראל. זאת אומרת, לפי דעתו של רבה, הולכים לפי זמן גמר המלאכה של התבואה. אפילו אם מדובר כאן על שדה של ישראל, שגידל תבואה, וקצר את התבואה, ואחר כך מכר את התבואה לעובד כוכבים, שהוא זה שעשה את הערימה והביא את התבואה לידי גמר מלאכה, התבואה הזאת פטורה מן המעשרות. וכן להפך, אם התבואה הייתה בקרקע של עובד כוכבים והוא קצר גם את התבואה, רק אחר כך ישראל הלך וקנה את התבואה והוא זה שחייב את התבואה במעשרות על ידי שהוא זה שעשה את הערימה אז התבואה הזאת מחויבת במעשרות הולכים אחרי זמן גמר המלאכה, אחרי זמן שהתבואה מתחייבת במעשר מי שהתבואה באותו זמן נמצאת ברשותו, הוא קובע האם היא תהיה מחויבת במעשר או לא. במילים אחרות, זה שהעובד כוכבים קנה את השדה, הוא לא מפקיע אותה מידי חיוב תרומות ומעשרות, אלא מה שקובע זה אצל מי הייתה התבואה בזמן שהיא אמורה להיות מחויבת במעשרות, בזמן שעושים ממנה ערימה, שעושים ממנה דיגון. אמר רבא מינה אמינה לה, מנא אני אומר שפירות משדה שקנה עובד כוכבים בארץ ישראל חייבים במעשר. לתנן, המשנה אומרת מסכת פאה. עובד כוכבים שיש לו שדה, והוא השאיר לקט. הכוונה היא שכשאדם הולך ואוסף את התבואה בשדה, התורה מחייבת אותו לתת שלוש מתנות עניים. מתנה אחת, לקט, שכשהוא הולך ואוסף את התבואה, אם נופלת לו שיבולת אחת או שני שיבולים, שתי שיבולים, אז אסור לו לחזור ולקחת. לקט קצירך לא תלקט. יש אחר כך גם מתנה שנייה שנקראת שכחה. הוא כבר גמר לאסוף את כל התבואה, עשה מהם עומרים, כאלה מין אגודות, וכעת הוא לוקח את האגודות בחזרה אל העיר. זאת אומרת, יותר נכון, פעם ראשונה אל העיר, הוא לוקח את האגודות אל העיר, והוא שכח אגודה אחת, עומר אחד בשדה, אומרת התורה, לא תשוב לקחתה, אלא משאירים את זה לעניים. זה שכחה. המתנה השלישית נקראת פאה. שלא תכלה פאת שדך וקוצריך זאת אומרת, כשקוצרים כשהוא... את השדה, להשאיר חלק מהשדה, פאה, לעניים. זה מצווה על ישראל. עכשיו, אם עובד כוכבים השאיר לקט, שכחה, פאה, חייבים במעשר. אלא אם כן, העובד כוכבים הפקיר. מבררת הגמרא איך ידע מבאיזה אופן מדובר. של מי שייך את השדה. כשאתה אומר לקט, שכחה ופאה של עובד כוכבים. אי לימה, אם נאמר שמדובר בשדה של ישראל שהוא הלך והשאיר את המתנות האלה ובא עובד כוכבים וליקטין הוא עובד כוכבים הוא הלך וליקט את המתנות האלה לעצמו אולי הוא בעצמו היה עני הוא ראה שעניים מלקטים, הלך גם ליקט ובזה המשנה אומרת שאם הוא הלך ומכר לישראל את התבואה הזאת הישראל חייב להסר? אלא אם כן מה? אלא אם כן ממשיכה המשנה שם, אלא אם כן הפקיר. התבואה הזאת חייבת במעשר אלא אם כן הפקיר. אם מדובר כאן בלקט, שכחה ופאה של ישראל, הרי מה עושה ישראל כשיש לו לקט שכחה ופאה? הוא מפקיר אותם, לעניים. אז מה שייך להגיד, אלא אם כן הפקיר. המפקרי וקיימי הם כבר מופקרים ועומדים. בהמשך הגמרא תתרץ את זה. אבל בהתחלה רצה רבא להוכיח מכאן אל עליו חייבים לפרש שהמשנה מדובר שהשדה היא של עובד כוכבים והוא זה שהניח את המתנות האלה. ולקטינו ישראל בא ישראל וליקט את המתנות עניים. והיות ועובד כוכבים לא מחויב להפקיר לקט שכחה ופאה, לכן תמה דהפקיר, אם הוא הלך והפקיר ממש את אותה התבואה, אז באמת היא נהייתה פטורה מן המעשר. הלא הפקיר, אבל אם הוא לא הפקיר, אז התבואה הזאת חייבת במעשר. רואים מכאן שאפילו שזה שדה של עובד כוכבים, הוא לא קונה אותה להפקיע אותה מידי חיוב מעשר. דוחה הגמרא לא. לעולם אפשר לבאר. שמדובר כאן באופן שזה שדה של ישראל, שהוא הניח לקט, הוא הניח שכחה, והוא הניח פאה, והוא הניח את זה בשביל ישראל. ובא לכאן עובד כוכבים, והוא ליקט, לקטין הוא עובד כוכבים. אמרת על מה ששאלנו, המפקר הביא כאימי, מה שייך לומר, שאם הפקיר, אז זה יהיה פטור במעשר, אבל בלי זה חייב? התשובה היא, נהי דמבקרי הדעת עד ישראל. אמנם לקט, שכחה ופאה, בעל השדה מפקיר אותם, על דעת שיבואו עניי ישראל וילקטו, אבל הדעת דעת הדעובד כוכבים, על דעת שילקטו מהם עובדי כוכבים, מי מפה, מי, מי מפקרה, וכי יפקיר על דעת זה, ולכן אם לקטו עובדי כוכבים זה נחשב הפקר בטעות, ולכן זה אינו נחשב הפקר, ולכן חייבים, זה חייב במעשרות. אז אם כן, מהמשנה הזאת אין הוכחה לדברי רבה, ש... פירות שקונים משדה של עובד כוכבים חייבים במעשר. מנסה הגמרא להוכיח מהוכחות אחרות האם מה שלוקחים משדה של עובד כוכבים חייב או פטור ממעשר. תשמע ישראל שלקח שדה שהיא כבר הייתה זרועה בתבואה הוא לקח אותה, קנה אותה מעובד כוכבים וכבר התבואה הייתה באמצע גדילתה. מה קובע בתבואה? לעניין מעשר, הבאת שליש, זאת אומרת כשגדל שליש אז זה קובע לעניין מעשר. זה יכול להיות נוגע לעניין שרוצים לדעת לאיזה שנה שייכת התבואה הזאת. אז אנחנו אומרים שהולכים לפי השנה שהתבואה הביאה שליש, גידלה שליש. אז גם כאן לעניין כדי לדעת בבעלות מי גדלה התבואה הולכים גם אחרי הבאת שליש. אז אם קנה ישראל את השדה הזאת עד שלא הביאה התבואה שליש וחזר הישראל ומכרה לא לעובד כוכבים מי שהביאה, מי שהביאה שליש הסיפור היה כזה הייתה שדה של עובד כוכבים הוא הלך וזרה שם תבואה והתבואה התחילה לגדול והיא עדיין לא גדלה שליש בשלב הזה הוא הלך ומכר את השדה לישראל וישראל המשיך לגדל את התבואה והיא גידלה השליש. אחרי שגידלה השליש, הלך ומכר אותה שוב לעובד כוכבים. חייבת השדה במעשר. אם ישראל קונה מהפירות האלו, הוא חייב לאסר אותם, כי בזמן שהם הביאו שליש, הם היו ברשות ישראל. שכבר נתחייבה השדה במעשר כשהביאה שליש ברשות הישראל. מדייקת הגמרא מהברייתא הזאת, רק באופן כזה שכבר נתחייבה השדה במעשר כשהייתה ברשות הישראל. נתחייבה אין. אז היא באמת מחויבת במעשר, כי בזמן הבאת השליש. שזה הזמן הקובע למעשר, היא הייתה ברשות הישראל. אבל אם לא נתחייבה במעשר, אם כשהביאה שליש היא הייתה ברשות העובד כוכבים, תדייק מדברי הברייתא שהיא לא מחויבת במעשר, אתה רואה מכאן שיש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מדי חיוב מעשר. דוחה הגמרא אמנם אתה צודק שיש מכאן הוכחה שעובד כוכבים יש לו כוח להפקיע בשדה בארץ ישראל, לא ברור שזה ממש ארץ ישראל, אבל יש לו כוח להפקיע מידי מעשרות. אבל אחא במאי עסקינן? בסוריה. מדובר כאן בארם צובא, שזה חבל ארץ שכבש דוד המלך. ויש ויכוח בין התנאים האם זה הפך להיות חלק מקדושת ארץ ישראל? כסבר הסבה של הברא הייתה שהכיבוש יחיד שדוד המלך כבש בלי כל עם ישראל את אותה חבל של ארם צובה לא שמי כיבוש. זה לא נחשב כיבוש להיחשב כחלק מארץ ישראל מהתורה. ולכן מהתורה סוריה נחשבת כמו חוץ לארץ והיא פטורה ממעשר. חכמים חייבו שיפרישו מעשר מאותם שדות שבארם צובה. אבל מכיוון שהחיוב הוא רק מדרבנן, אז הם גם תיקנו שלעניין זה, אם עובד כוכבים קונה את השדה, השדה כן תהיה פטורה ממעשר, שהוא יכול להפקיע את השדה מידי חיוב מעשר. מנסה הגמרא להוכיח מבריתא נוספת, האם כשעובד כוכבים קונה שדה בארץ ישראל, הוא מפקיע אותה מידי מעשר, או לא אותה, שמע ישראל ועובד כוכבים שלקחו שדה בשותפות, והלכו וגידלו תבואה בשדה, ו... אחר כך באים ומחלקים ביניהם. כל אחד מקבל חצי. האם צריך להפריש תרומות ומעשרות? החלק של העובד כוכבים לא מחויב בתרומות ומעשרות. החלק של הישראל מחויב בתרומות ומעשרות. זה פשוט כאן בברייתא. תכף הגמרא תפרש. האם יש מכאן הוכחה מזה שהחלק של העובד כוכבים פטור מתרומות ומעשרות, שיש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מידי מעשר, אבל זאת העובדה שהברייתה הזאת מקבלת כדבר פשוט, שהחלק של העובד כוכבים פטור מתרומות ומעשרות, והחלק של הישראל חייב. השאלה היא איך מחלקים את זה. דעת רבי, שבכל גרגיר וגרגיר, בכל חיטה וחיטה, יש חלק של העובד כוכבים וחלק של הישראל. תבל וחולין, תבל שאסור באכילה עד שייתן מעשר, וחולין שפטור ממעשר, מעורבין זה בזה, דברי רבי. ולכן, יש כאן שתי הלכות. הלכה ראשונה, שאפילו מי שקונה מהעובד כוכבים, מהחלק של העובד כוכבים, חייב בתרומות ומעשרות. והלכה שנייה, איך מפרישים תרומות ומעשרות? אתה לא יכול לקחת פירות אחרים, תבואה אחרת, ולהפריש על זה. כי זה, חלק ממנו פטור. אתה לא יכול להפריש מזה על תבואה אחרת, מאותה סיבה. אלא מפרישים מזה על זה, אתה חייב להפריש מהתבואה הזאת עליה בעצמה. אתה לוקח מהתבואה הזאת תרומות, מעשרות, כל מה שצריך. כך דעתו של רבי. רבן שמעון מגמליאל מסכים שהחלק של העובד כוכבים פטור מתרומות ומעשרות, רק הוא לא מסכים עם רבי שבכל גרגיר יש חלק לעובד כוכבים וחלק לישראל, אלא אחרי שחילקו את התבואה סובר רבן שמעון בן גמליאל שמה שמגיע לרשות העובד כוכבים מתברר שכבר מעכשיו זה גדל ברשותו ומה שגדל ברשותו של ישראל מתברר שכבר בהתחלה זה גדל ברשותו. יש ברירה, זה השם של המושג הזה. ולכן, החלק של העובד כוכבים כולו חולין ופטור ממעשר, והחלק של ישראל כולו טבן וכולו חייב במעשר. עד כאן לא פליגי, כל הוויכוח בין רבי לבין רבן שמעון מגמליאל, אלא רק בעניין הזה, דמר סבר, דעתו של רבן שמעון מגמליאל, שיש ברירה. אנחנו אומרים שאחרי שחולקים ביניהם, מתברר שכבר מההתחלה כל מה שכל אחד קיבל היה שלא כבר מההתחלה. ודעת רבי, מר סבר, אין ברירה. זה שאתה חולק עכשיו, זה לא מברר שהחלק שקיבלת... היה שלך וכבר גדל ברשותך, אלא כל גרגיר יש בו עירוב של חלק של ישראל וחלק של עובד כוכבים. אבל בדבר אחד הם מסכימים, דקולה עלמא, יש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מיד מעשר. החלק של העובד כוכבים לפי שניהם הוא חולין, הוא פטור ממעשר. לכאורה יש מכאן הוכחה לדעתו של רבי אלעזר, שיש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מידי מעשר. דוחה הגמרא גם את ההוכחה הזאת, ההכנה גם את הברית הזאת אפשר להעמיד, שזה מדבר בסוריה, ואתה נאזק הסבר. כיבוש יחיד שכבש דוד המלך את סוריה, לא שמי כיבוש, אין שמו כיבוש לעניין שהמקום הזה חייב במעשר מהתורה, אלא הוא חייב רק מדרבנן. ומה שחייב מדרבנן, הם כן תיקנו שקניין עובד כוכבים יפקיע מידי חיוב מעשר. אמר רבי חייא בר אבין, תשמע, בוא ותשמע הוכחה מהמשנה שלנו. לדעתו של רבי אלעזר, שעובד כוכבים שקונה שדה בארץ ישראל מפקיע אותה מחיוב, תרומות ומעשרות. המשנה אומרת, המוכר שדה הוא לעובד כוכבים. ישראל שמוכר שדה שלו בארץ ישראל לעובד כוכבים. תקנו חכמים, כדי שלא ימכרו שדות בארץ ישראל לעובדי כוכבים, שהישראל לוקח ומביא ביקורים. הוא חייב כל פעם לקנות את הפירות ביקורים מהעובד כוכבים מהשדה. פירות משבעת המינים, חיטה, שעורה, יפן, תאינה, רימון, זית, תמר, חייבים בביקורים. כשהפרי הראשון גדל, מסמנים אותו, ואחר כך מעלים אותו לבית המקדש, מביאים את זה לכהן, אחד מהמתנות שנותנים לכהונה. ואם העובד כוכבים דורש ממון רב, חייב הישראל לתת לו כל סכום שמבקש, כדי שהישראל יחליט שהוא חייב לקנות את השדה בחזרה מעובד כוכבים. מפני תיקון העולם, שלא ימכרו שדות לעובדי כוכבים בארץ ישראל. מדייקת הגמרא, מפני תיקון העולם אין. רק מפני תיקו, תיקון העולם הוא חייב להביא ביקורים. אבל מדאורייתא הוא לא חייב. מוכח שהעובד כוכבים הפקיע מהשדה את חיוב מצוות. התלויות בשדה, כמו תרומות ומעשרות, ביקורים זה אחד מהמצוות האלה. ביקורים ותרומות ומעשרות, היינו הך, זה הרי זה דומה לזה. אמר רב לעולם יכול להיות שגם מהתורה הוא מחויב להביא ביקורים, כי באמת עובד כוכבים לא מפקיע את השדה מהחיוב כשהוא קונה את השדה. מה שכתוב כאן מפני תיקון העולם כי היו כאן שני שלבים בתקנות, שתי תקנות אבו. מעיקרא, בהתחלה, היו מקיימים את הדין של מהתורה, וקונים את הפירות מהעובד כוכבים, ומביאים מהם ביקורים. כי מכרת לעובד כוכבים שדה, אבל הפירות שם, שהם ביקורים, איך אתה חייב לדאוג שהם יבואו לידי הכהן, אז תלך ותקנה אותם. באמת אנשים היו קונים. קיימים את הדין דאורייתא וקונים את הפירות מהעובד כוכבים ומביאים מהם ביקורים. אבו מייטי, אבו מייטי מדאורייתא. אבל כיוון דחזו, ראו חכמים, דקמי קרי ומזמני, ומזמני לפעמים קורה שמוכרים שדות בארץ ישראל לעובדי כוכבים, דסברי בקדושותיו קיימן, הם רואים שחייבים לתת ביקורים מהשדות, אז הם מבינים שאר נשארה בקדושתה, והם סבורים שאין שום עונש על מה שהם הלכו ומכרו את השדה הזאת לעובדי כוכבים. תקינו לו, אז חכמים תיקנו בהתחלה, בשלב הראשון, דלא לייטו. שלא יביאו, ביקור... לא יביאו ביקורים משדה שנמכרה לעובד כוכבים. וכיוון שהם יבחינו שהמכירה הפקיעה את השדה ממצוות, הם יימנעו מלמכור את השדה, כי יהיה להם רגש לעניין הזה שהם הולכים ומפקיעים פה שדות מקדושת ארץ ישראל. כיוון דחזו, כיוון שראו חכמים דמאן דלא סגילי, מזבן, מי שאין לו מספיק פרנסה, מוכר את השדה שלו לעובד כוכבים על אף התקנה, וכמשתק וכמשתקען ביד עובדי כוכבים, השדות היו נשארות ביד עובדי כוכבים לעולם, כי לא הייתה סיבה לישראל לחזור ולקנות אותם בחזרה. הדר, תקינו להו, חזרו חרמים ותקנו להם דלייטו, שיביאו ביקורים מהשדות שנמכרו לעובדי כוכבים, כמו הדין מהתורה, כדי שיהיה להם טורח, מחמת הטורח הזה, הם יחזרו לפזות את השדה מעובדי כוכבים. עכשיו הגמרא פותחת דיון חדש בעניין קניין פירות. אדם יש לו שדה, הוא רוצה שהשדה תישאר אצלו, אבל הוא צריך עכשיו ממון, כסף. הוא הולך ומוכר למשקיע את השדה רק לעניין פירות. הקרן, השדה עצמה נשארת של המוכר. הפירות רק הם יהיו אצל הקונה. השאלה היא לעניין ביקורים. אדם שמביא ביקורים, אז הוא אומר, כשהוא מביא את הביקורים לבית המקדש, מקרא ביקורים, ובתוך מקרא ביקורים הוא אומר, האדמה אשר נתת לי. אז בשביל זה האדמה של הביקורים צריכה להיות שלו. מודה לקדוש ברוך הוא על האדמה שהוא נתן לו. השאלה היא, אדם שקנה את השדה רק לעניין פירות, האם הוא יכול לומר, האדמה שנתת לי? מביאה הגמרא בזה שתי דעות, התמר, המוכר שדה הוא לפירות, והקונה רוצה להביא ביקורים. רבי יוחנן אמר, מביא ביקורים, וקורא גם את פרשת מקרא ביקורים. לפי דעת רבי יוחנן, קניין פירות זה כמו קניין הגוף. זה שאתה קונה... שתהיה לך זכות לאכול פירות מהשדה, זה נחשב כמו שהשדה היא שלך. וריש דקיש אמר, לא, הוא לא יכול לקרוא מקרא ביכורים. הוא מביא ביכורים מהשדה, ואינו קורא את פרשת ביכורים. למה רבי יוחנן אמר, מביא וגם קורא? כי הוא סובר, הקניין פירות שהוא קנה את הקרקע, מחשיבה את הקרקע כמו שהיא בבעלותו, כמו קניין הגוף דמי. למה? כי עיקר השדה היא לפירותיה, ומכיוון שהפירות הן עבורו, זה נחשב כמו שהשדה שלו. ריש לקיש אמר, אתה יודע למה הוא לא יכול לקרוא, אפילו שהוא מביא ואינו קורא? כי קריאה פירות לאו כקניין הגוף דמי. זה לא כמו שהוא קנה את הגוף של השדה עצמה, הוא לא יכול לומר את האדמה שנתת לי. מביאה הגמרא ברייתא, שלפי לשון אחד זה ראיה לרבי יוחנן, ולפי לשון אחר, בדיוק הפוך, זה ראיה לריש לקיש. לפי הלשון הראשון, אי הייטיבי רבי יוחנן לריש לקיש. רבי יוחנן הישיב והקשה מהברייתא הזאת לריש לקיש. התורה אומרת, כשאדם מביא ביקורים לבית המקדש, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך. מה זה ולביתך? זה בא ללמד שאדם מביא ביקורי אשתו. אדם התחתן עם אישה, היו לה נכסים, היא הכניסה אותם לרשות הבעל בדין נכסי מילוג, שהכוונה היא שהקרקע נשארת שלה, רק הבעל אוכל פירות. אז כשהבעל מביא מהפירות האלה ביקורים, הוא קורא פרשת ביקורים. מה אתה רואה מכאן, אומר רבי יוחנן לריש לקיש, שאפילו שהבעל יש לו רק עניין פירות בנכסי מילוג, בנכסים של אשתו, זה כמו שיש לו קניין בגוף של השדה עצמה. אמר לריש לקיש, זה לא ראייה. יכול להיות שקניין פירות זה לא נחשב כמו קניין הגוף. שאני אתם שם לשונה, דכתיב, כי התורה כותבת ייתור הוא לביתך, שמביאים ביקורים גם מהשדה של האישה. ואדרבה, מזה שהתורה הצריכה לרבות שמפירות של שדה של האישה אפשר לומר מקרא ביקורים, זאת הוכחה שבדרך כלל קניין פירות זה לא כקניין הגוף, וזה מביא אותנו ללשון השני, איקא דאמרי, שהברייתא הזאת, אי תווה רבי שמעון בן לקיש לרבי יוחנן. אומר רבי שמעון בן לקיש, יש לי הוכחה מברייתא, שקניין פירות לא נחשב כמו קניין הגוף. שזה שיש לך זכות לאכול פירות, זה לא אומר שהשדה היא שלך, כי צריך ריבוי מיוחד, ולביתך, שזה מלמד שאדם מביא ביקורי אשתו וקורא, שיש לו בנכסים של אשתו זכות רק של פירות. תדייק מזה, דווקא האטם, דווקא בפירות של נכסי אשתו, ודכתיבו לביתך, שדורשים את זה מיתור מפס... מיוחד, אבל בעלמה משמע שבשאר קניין פירות הוא לא יכול לקרות, כי זה לא נחשב שיש לו קניין בשדה עצמה. אמר לי רבי יוחנן, אדריו בתם הדידי נמי, מאה קיימנה. התורה מלמדת אותנו שהבעל... שיש לו קניין בפירות של נכסי אשתו, זה נחשב כמו שהנכסים הם שלו. אז זה מלמד אותנו שקניין פירות כקניין הגוף, זה דווקא ההוכחה שלי. מביא הגמרא הייתי והי קושייה נוספת שהקשה ריש לקיש על רבי יוחנן. יש לי הוכחה שאם אדם יש לו קניין בפירות, זה לא אומר שהשדה היא שלו. ולכן הוא לא יכול לומר, הבאתי מראשית כל פרי האדמה שנתת לי, ולא נחשב שהאדמה היא שלו. מאיפה הרי היה? מברייתא. היה בא בדרך לירושלים. ביקורי אשתו בידו, יש לו פירות, ביקורים מהפירות של נכסי מילוג של אשתו. ושמע שמתה אשתו, כבר הייתה בת 120, אחרי חיים טובים ומאושרים, ונפטרה בשיבה טובה. בכל זאת מביא ביקורים וקורא. מקרא ביקורים. תדייק מכאן לכאורה שרק אם מתה אין, ברגע שהיא מתה, הוא ירש אותה, אז האדמה שנתת לי. אבל אם היא לא מתה, תדייק מכאן שלכאורה הוא לא יכול לומר האדמה שנתת לי. כי יש לו רק זכות בפירות, זה לא נחשב שהשדה היא שלו. דוחה הגמרא זה לא ראיה. אפשר לומר... כמו דעתו של רבי יוחנן, שאם יש לך קניין על פירות, זה נחשב כמו שהשדה היא שלך לעניין מקרא ביקורים. הוא הדין, ולכן הוא הדין דאף על גבדה לא מתה. גם אם הוא הביא, היה מביא את הפירות של הביקורים ואשתו בחיים, גם מה היה קורה. והחידוש הוא שאף על פי שבין הזמן שהוא לקח את הביקורים לבין הזמן שהוא הביא את זה לבית המקדש, היא מתה. היא צריכה להי, hey, הבריתה הייתה צריכה לחדש לנו שהוא עדיין קורא מקרא ביקורים. כי היום לבדעתנו בדעתנו, סקתא תחמינא לגזור שלא יקרא משום הדין דרבי יוסי בר חנינא דאמר רבי יוסי בר חנינא הוא אומר הלכה כזאת אם בעל השדה בצרן כתב את הענבים של הביכורים בשדה שלו ושיגרן, הוא שיגר את הפירות לירושלים על ידי ביד שליח ומת השליח בדרך ובעל השדה בעצמו הלך והביא את הפירות לירושלים הוא מביא את הביכורים ואינו קורא שנאמר, ולקחת מראשית כל פרי אדמה אשר תביא מארצך. וזה כאילו שכתוב, ולקחת והבאת. זה בא ללמד שלא קוראים פרשת ביקורים עד שתהיה לקיחה והבאה באדם אחד. וכאן, מי זה שלקח? השליח. מי זה שהביא? בעל השדה. כי זה השליח לא יכל להמשיך בדרך, אז בעל השדה המשיך את החלק השני של הדרך. כיוון שזה לא נעשה באדם אחד, הוא לא קורא מקרא ביקורים. אז הייתי סבור שבמקרה שבו אדם שלקח את הפירות של הביקורים, אשתו הייתה עדיין בחיים, והבעלות בשדה עצמה היא של האישה. ועכשיו כשהוא בדרך, לפני שהוא הביא את הביקורים לבית מקדש, היא מתה. אז הוא יש לו כעת בעלות על השדה עצמה. הייתי סבור שזה כמו של עכשיו שני אנשים, זה לא אותו אחד שלקח, הוא זה שמביא. את המשמלן שזה כן נחשב... שזה אותו אחד שלקח, הוא זה שמביא. אבל ודאי שלפי דעת רבי יוחנן, גם אם אשתו הייתה בחיים שמחה ומאושרת, כל הדרך, ודאי שכשהבעל מביא את הביקורים לבית המקדש, הוא יכול, הוא יכול לקרוא מקרא ביקורים, האדמה שנתת לי. Hat kann, darf man ihm sein.